שלום לכם, היום נדבר על שיטות הפעולה החדשות של קבוצות הטרור הפלסטיניות בצפון השומרון. איראן לא שוקטת על שמריה ומגבירה את מאמציה להבריח נשק וחומרי חבלה עבור קבוצות הטרור החמושות ביהודה ושומרון, כדי להפוך את השטח לחזית פעילה ואינטנסיבית נגד ישראל, לאור התבוסה המסתמנת של כוחות חמאס והג'יהאד האסלאמי ברצועת עזה, וגם במסגרת הידוק טבעת החנק הצבאית סביב ישראל במערכה הרב זירתית. את מבצע הברחות הענק מנהלים מפקד משמרות המהפכה חוסיין סלמי והגנרל אסמאעיל כהני, מפקד כוח קוץ. אמצעי הלחימה ומטעני החבלה מוכנסים מאיראן לסוריה אל קבוצות מבריחים מקצועיות שמבריחות אותם מדרום סוריה לצפון ירדן, ומשם הם מוברחים דרך בקעת הירדן, דרך גדר הגבול, אל צפון השומרון, ג'נין, שכם וטול כרם. זוהי אחת מנקודות התורפה שהשבת וצהל לא מצליחים לחסום אותה בשלוש השנים האחרונות, למרות שהצבא הירדני נלחם באופן אינטנסיבי בתופעת ההברחות מדרום סוריה לירדן. הנושא הזה עולה לסדר היום התקשורתי בעקבות התקרית האחרונה שבה נהרג סרן אלון סג'איו, זכרו לברכה, ונפצעו עוד 16 לוחמים של צהל, כתוצאה מכך שכוח של צהל עלה על שני מטעני חבלה בעת ביצוע פעילות מעצרים בג'נין. המחבלים מפתחים שיטות חדשות ומטמינים את המטענים הגדולים עמוק מאוד בקרקע, כך שהדחפור של צהל, ה-D9, שנשלח לפתוח את הציר, מגלח רק את שכבת הקרקע העליונה מעל מטען החבלה, וכשנכנס הכוח הצהלי אחרי הדחפור, אז מפעילים המחבלים מרחוק את המטען שקבור עמוק באדמה, בגלל הגודל שלו כמובן הוא מצליח לפגוע, להרוג ולפצוע. גורמים צבאיים מסרו שהמטענים החדשים שמכינים המחבלים בצפון השומרון הם הרבה יותר גדולים מבעבר, הם מורכבים מחומר נפץ תקני שהוברח מאיראן, שמעורבב ביחד עם דשן חקלאי. המטענים האלה קיבלו במהלך האינטיפאדה השנייה, המטענים האלה מתוצרת מקומית, קראו להם בזמנו אום אל עבד בערבית. קבוצות הטרור בצפון השומרון משכללות את שיטת הלחימה נגד צהל, מזריקות אבנים וסכינים ובקבוקי תבערה וירי אש חיה, ועכשיו גם משימוש במטעני חבלה גדולים. השלב הבא בתכנון שלהם הינו ייצור פצצות מרגמה ורקטות שאותם הם רוצים לראות לעבר יישובים ישראלים. צהל חייב לפתח שיטות מיגון חדשות ותורת לחימה חדשה כיצד להתחמק במטעני חבלה גדולים בעת תנועה בשטח בנוי, אבל החשוב ביותר הוא להגיע אל מעבדות החבלה ואל המהנדסים שבונים את המטענים האלה. זהו תפקידו של השבק בעיקר, הוא צריך לפעול במהירות כדי לסכל את המעבדות האלה ולמנוע התפשטות התופעה המסוכנת הזאת לחלקים נוספים ביהודה ושומרון. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.